אנחנו ממשיכים עם משוואות דיפרנציאליות רגילות מסדר ראשון. מה שנעסוק הפעם יהיה משוואת ברנולי, ונסיק איזה מסקנה לגבי הפתרון. אז השאלה תהיה כזאת: יש לנו L שהוא מספר ממשי ונתון שהוא חיובי. אנחנו צריכים להראות שלמשוואה שורש x ועוד שורש y, כל זה כפול שורש y dx שווה x dy, אין פתרון המקיים לאינסוף של האנגלית שלנו חלקי x שווה l. אין פתרון כזה. לזה אין פתרון כזה. אז מה שנעשה, אנחנו נפתור את המשוואה הזאת על ידי ברנולי, נראה איך נגיע לזה. נסתכל על כל הפתרונות של המשוואה, ונראה שלא ייתכן שהגבול הזה יהיה L. אז בואו נתחיל בלנסות לפתור את המשוואה. אוקיי, אז את המשוואה הזאת אפשר לרשום כ-X בחזקת חצי, Y חצי, פלוס Y, שווה x. עכשיו את ה-dx נעביר כאילו לכאן, ויהיה לנו חלקי dx, אז יהיה y tag. כן? אוקיי. עכשיו אפשר לחלק ב-x, ונקבל, ונעביר אגפים, y tag מינוס x מינוס 1, זה כפול y, שווה לנו ל-x מינוס חצי, y חצי. אוקיי? שימו לב למשוואה שקיבלנו. קיבלנו משוואה מהצורה y tag פלוס p של x y שווה q של x y בחזקת איזשהו n. אוקיי? זה מבנה של משוואת ברנולי. משוואת ברנולי אפשר לפתור, יש שיטות לפתור. אפשר לעשות את ההצבה שזה z שווה לנו ל-y 1 פחות ה-n, כאשר ה-n שלנו במקרה הזה הוא חצי, ולכן זה y בחזקת 1 מינוס חצי, שזה שווה y חצי. אוקיי, ואז מה y שלנו שווה? אם תיקח את z ותעלה אותו בריבוע, תקבל y בחזקת חצי בריבוע, שזה y, ולכן אפשר לומר ש-y שווה ל-z בריבוע. למה שווה y tag? y tag שווה ל-2z כפול נגזרת פנימית, כי z הוא פונקציה של y. אז זה טאג. אוקיי, ואז איך נרשום את המשוואה שלנו? יתרשם כשני z, z טאג, מינוס x מינוס 1 z בריבוע שווה ל-x בחזקת מינוס חצי כפול ממש z עצמו. אוקיי, עכשיו אני רוצה לחלק בשני z כדי שנגיע למשוואה ליניארית, אבל השאלה מה קורה עם z שווה 0, אז אסור לי לחלק בו. אז תסתכלו רגע על המשוואה שלנו. אני רוצה להראות עכשיו שאני אניח שz לא שווה 0. למה? תסתכלו על המשוואה הזאת. תיקחו את y שווה ממש ל-0. את הפתרון הסינגולרי הזה. תציבו ותקבלו אמת. כלומר שזה מקיים את המשוואה. כלומר יש לנו פתרון סינגולרי, והפתרון הזה, תראו, לים כש-x שואף לאינסוף של מה שאמרו לנו, y של x חלקי x, אם נציב את ה-y שווה 0, זה יהיה 0 חלקי, יהיה לים x שואף לאינסוף של 0 חלקי x, שזה בוודאי לא שווה l גדול מ-0. כן, זה שווה ל-0. טוב, לפחות עבור x לא שווה 0. בכל אופן, פתרון הסינגולרי פותר את המערכת. והתנאי ההתחלה שלו מן הסתם זה y0 שווה 0. אז בואו נניח שאנחנו לא מדברים על פתרון הסינגולרי, כלומר יש עוד פתרונות למערכת עם תנאי התחלה שונים. נגיד אנחנו לא מדברים על הפתרון הסינגולרי. אם ככה, z מוגדר על ידי y. אוקיי, אז נניח ש-y של x לא שווה 0, כי אם הוא שווה בנקודה מסוימת 0, אז הוא אמור להתלכד
עם הפתרון הסינגולרי בעיקרון, בגלל קיום ויחידות. טוב, אם הוא מקיים את תנאי ההתחלה של y שווה 0 שווה 0, יותר נכון לומר, אז הוא יתלכד עם הפתרון הסינגולרי, אבל בוא נניח שזה לא תנאי ההתחלה, ולכן נניח ש-y לא שווה 0, ולכן z לא שווה 0. לכן אפשר לחלק בשני z, כן? אבל הראינו שגם הפתרון הסינגולרי מקיים את מה שרצו להראות. אז אנחנו רוצים עכשיו להראות שכל שאר הפתרונות האפשריים, גם הם יקיימו, או יותר נכון לא יקיימו, או יקיימו את הדרישה שזה לא, הגבול הזה לא שווה ל-L. אוקיי? אז בואו נמשיך מפה ונחלק בשני Z הזה, כשאנחנו יודעים עכשיו ש-Z לא שווה 0. אני אקבל Z tag. מה ההמשך? פה נחלק בשני Z. רגע, זה אמור להיות עם חצי, סליחה, שכחתי. מה עוד? כן, שווה ל... מחלקים בשני z, אז זה חצי x מינוס חצי, אם אני לא טועה. אוקיי, עכשיו שימו לב מה שקיבלנו. קיבלנו פה משוואה ליניארית, מסדר ראשון. אפשר לפתור אותה על ידי גורם אינטגרציה. אוקיי, שהגורם אינטגרציה שלנו יהיה e, אינטגרל של מה שרשום לנו פה. מינוס חצי x במינוס 1 dx. אוקיי, יהיה קל לראות את הפתרון יותר אם נוציא את החצי מכאן ואת המינוס ונעשה 1 חלקי x dx. עכשיו רואים מיידית שזה lan. בוא נניח שנתעסק עם x'ים שבתחום ההגדרה והכל, נסתכל פשוט עם x ככה. אוקיי, אז אפשר להעביר את המינוס חצי לפה, ויהיה לנו x בחזקת מינוס חצי. אוקיי, אז זה יהיה הגורם האינטגרציה שלנו, אז בואו נכפול בו. x מינוס חצי, את המשוואה המקורית. כאילו, מה זה המקורית הזאת? z tag מינוס חצי x מינוס 3 חלקי 2 z שווה לנו חצי כפול x במינוס 1, נכון? אז עכשיו בגלל גורם אינטגרציה אני יכול לומר שזה x מינוס חצי z נגזרת שווה לנו לחצי x מינוס 1. נאנטגרל, נקבל x מינוס חצי z שווה, טוב, זה שוב פעם יצא לנו עם הלנצ'יק, חצי לן של x פלוס c, נכון? אוקיי, אז אנחנו יכולים להגיע למסקנה מה z שווה. z שווה ל... טוב, אפשר פשוט לחלק בזה, אז זה x בחזקת חצי כפול כל הדבר הזה, חצי לן של x פלוס c. שימו לב שאני לא לוקח את זה בערך מוחלט. טוב, נניח לזה כרגע. אני לא בטוח שלא הייתי אמור, אבל ככה לפחות הם עושים, אז נניח שזה נכון. אוקיי, אז זה שווה לדבר הזה. עכשיו אני יודע את הקשר בין z ל-y, נכון? אמרנו ש-z שווה y בחזקת חצי, אז z בריבוע שווה ל-y, אז y שווה ל-z בריבוע שווה ל-x חצי לן של x פלוס c בריבוע. אוקיי, אז מצאנו את y באופן כללי, אז בואו נעשה עכשיו את הגבול שהם רצו. אז limit x שואף לאינסוף של y של x חלקי x, זה מה שהם רצו שנבדוק. אז ה-x הזה ייפול, יישאר לנו limit, כן, ה-x הזה ייפול עם זה, x שואף לאינסוף של חצי ln x פלוס c בריבוע. אוקיי, עכשיו כשאני אציב פה אינסוף, אז זה יהיה אינסוף פלוס c, בוודאי זה לא שווה אף ערך ממשי חיובי. אוקיי, אז הראינו שגם
אם הפתרון הוא סינגולרי, מתקיים שהגבול הזה לא שווה ל-L, וגם פתרון הוא לא סינגולרי, כל שאר הפתרונות, אנחנו מקבלים שהוא לא שווה ל-L, וזה מה שרצו להוכיח. ועשינו את זה על ידי פתרון המשוואה כמשוואת ברנולי, וראיתם איך העברנו את המשוואה לצורה שהיא משוואת ברנולי, ביצענו את ההצבה, קישרנו בין Z ל-Y, חילקנו, וברגע שחילקנו הסתכלנו שאנחנו יכולים באמת לחלק, והתייחסנו לפתרון הסינגולרי, הגענו לפתרון והראינו את מה שדרשו בעזרת הפתרון בצורה כללית, עם C. אוקיי, אז זה היה תרגיל במשוואת ברנולי וקצת התעסקות עם משפט הקיום והיחידות, עם הפתרונות באופן כללי. אם יש לכם תיקונים, הערות או תוספות, בבקשה לכתוב, קרדיט לאוניברסיטה הפתוחה גם, כי משם מתבסס תרגיל והפתרון, וזה הכל.